סער סעידיה. ואיפה נולדת? באיראן, איפה? בשירז. בשירז, אוקיי, מתי? איזה שנה? נכון. 80. 1980. ועלית לארץ 98. אז ספרי לי קצת על הילדות בשירז. המשפחה, הבית. ילדות לגמרי רגילה. רק שאני תמיד עכשיו מספרת לילדים שלי שהדור שלנו זה היה דור מיוחד. זה דור שראה את הלפני טכנולוגיה, ועכשיו הוא רואה גם את הטכנולוגיה. לפי דעתי, כמו דור שלנו לא יהיה. גם שיחקנו ברחוב, כל המשחקים של פעם, וגם עכשיו אנחנו בדור המתקדם. אז אני יכולה להגיד שהיה לנו ילדות ממש טובה. נהנינו מכל רגע, לא כמו עכשיו שכל הילדים כל הזמן מול המסכים, מול המשחקים. זה מה שאני יכולה להגיד. ומבחינת המהפכה, הרגשתם את זה? אני נולדתי אחרי המהפכה, אז אין לי מה כאילו, מי שלא ראה את הקודם, אז אין לו למה להשפוט. אנחנו היינו רגילים למה שראינו. אז לא היה משהו יוצא דופן. ככה נולדנו, ככה גדלנו. זה היה המציאות. ואיך החיים היו נראים? נגיד את יוצאת מהבית, את צריכה ללבוש משהו מסוים? מגיל, כביכול, החוק זה גיל 9, שזה כמו בת מצווה בארץ, אבל שם זה הגיל שהבנות מגיעות זאת אומרת, זה לפי הדת של המוסלמים, מגיעים לגיל שהם כבר צריכים לשים מטפחת, ולא לחשוף את השיער. וגם בחוץ אנשים חייבות ללבוש משהו על הבגדים, ולא לכסות את הרגליים, גם את הידיים. זה גם תלוי איפה את נולדת, אם זה בערים גדולים, בערים קטנים יותר שמרנים, גם גרביים את צריכה לשים. את יודעת, יותר לכסות את עצמך. בערים גדולות יותר זה היו פחות מחפשים אותך, בוא נגיד. אז בשירז זה היה פחות, את אומרת? לא. זה היה עיר יותר שמרני. בתקופה שלי לפחות. לא יכולנו ללכת עם נעליים פתוחות, לא יכולנו ללכת עם לק על הידיים, את יודעת. איפור בהתחלה זה היה ממש גם מחפשים אותנו. איפור. מה זה מחפשים אותנו אבל? זה אומר שאם רואים אותך בחוץ עם איפור, יכלו להיכנס אלייך, להביא לך איזה טישו או משהו או מגבון, תנקי לך את האיפור. אז אני לא הייתי עוד בגיל של כזה איפור, אבל ראיתי את זה שהיו תופסים את הנשים אחרות. וואו. והיו כאילו דוחות נגיד, אם לא... זה לא דוחות. נגיד... זה לא דוחות. למשל, תפסו אותי פעם, רכבתי על אופניים. אוקיי. עכשיו לאישה אסור לרכוב על אופניים. הייתי בת 16. זה היה קיץ. ואני ואחי והשכנות עם האחים שלהם נסענו בבוקר, הלכנו להתאמן בפארק, ולאחי ולשכן היה אופניים, אז בחזור חזרנו עם אופניים ותפסו אותנו. תפסו אותנו, הכנסו אותנו למעצר, ואז הורים שלנו באו שחררו אותנו, ומחרת היינו צריכים ללכת לבית משפט ולקבל את העונש על המעשה שלנו. וזה דברים כאלו, זה לא דוחות, את יכולה לקבל מעצר של שבוע, את יכולה לקבל... זה שוב תלוי באיזה תקופות ומה עשית. מה היה העונש על האופניים? בגלל שזו הפעם הראשונה שלנו ולא היה לנו עבר פלילי. זה מצחיק שאני מספרת עכשיו, אבל אז אנחנו בכינו בכי. אמרו לנו כאילו צריך לקחת אותנו לבית סוהר המרכזי, לקחת לנו טביעות אצבע, ונהיה על תנאי 2. אם יתפסו אותנו על עוד מעשה כזה או אחר, אז מקבלים מכות
שוטים כאלה. כן. ואימא שלי והאימא של חברה שלי, הם הגישו ערעור, כי ילדות קטנות, איזה טביעות אצבע וזה, ואז הגישו אותנו לשופט השני, אז הוא ביטל את זה כביכול, וגם אמר בגדול, אם בערים גדולים מותר לרכוב על אופניים, זה לא אומר שבכלל מותר לרכוב, כי בטהרן למשל היה מותר, לא עשו להם שום דבר, אבל אצלנו זה היה אסור. אז בפעם אחת תפסו אותי עם אחי, שלא האמינו שהוא אחי, חשבו שזה חבר שלי. אסור לך לצאת עם בחור, בכלל שאת לא מכירה, או שלא משפחה שלך. זאת אומרת, אין חברים. ואז אם תופסים בחור ובחורה, יכולים לקחת אותם שוב, מתחיל כל התהליך. אז זה קרה לכם? ואז תפסו אותנו, אז מה, מפרידים בין בחור ובחורה, שם את לא מסתובבת עם תעודת זהות, אז אין לך מה להראות שאתם אחים. אז שואלים אותכם שאלות, איך קוראים לדודים שלכם, ואז אחרי תקופה הבינו שהבחור ובחורה שיוצאים, אז מתאמים את כל התשובות, אז התחילו לשאול תשובות באקראי. למשל, מה הצבע של המקרר בבית, או איפה הוא נמצא, אז ניצלנו. כי הוא היה אחי, אז ידענו את התשובות, אבל... אז כמה אחים הייתם בילדות? אני הבכורה ויש לי 3 אחים. אחים בנים או...? בנים, אחים. וואו. כן. וההורים שלך עבדו? רוב הנשים באיראן לא עובדות. אז, היום זה הכל משתנה. האבא עובד, אמא בבית, מבשלת, מסדרת, מנקת, מגיעה הביתה, הכל מוכן, בית חם, אוכל חם, הכל מסודר. אז אבא שלך במה הוא עבד? אבא שלי היה לו חנות של בשמים. כן. בשירז? כאילו בעיר בשירז, שם? כן. ואמא הייתה בבית. אמא הייתה בבית. אוקיי. ואת למדת בבית ספר? למדתי בבית ספר, עד סוף יסודי למדתי בבית ספר יהודי, ואחר כך עברתי החטיבה והתיכון, הייתי בבית ספר מוסלמי. ספרי לי על שני בתי הספר האלה. בבית ספר יהודי, בתקופה שלי לפחות, המורות היו יהודיות. הבית ספר הייתה 2 קומות, קומה למעלה זה בנות, קומה למטה בנים, אז אני אסביר שבנים ובנות לא לומדים ביחד. ומגן חובה כביכול, את כבר אמורה ללכת עם מטפחת. זאת אומרת שאת מגיעה לבית ספר, למרות שזה מגיל 9, כביכול זה ההלכה, אבל לבית ספר ולגן, את חייבת כבר לבוא לפי הכללים, עם יוניפורם שאת צריכה לבוא, כולם לובשים אחיד, מכנס, יוניפורם על זה ומטפחת, שהיא סגורה. אז מה היה היוניפורם, התלבושת? התלבושת זה ככה, זה מכנס, זה מין, לא יודעת אם ראית אצל ערביות שלובשות משהו ארוך, אז אצלנו זה היה אותו דבר עד לכאן. הגובה, מנטו. זה אותו דבר כמו אלו שהן לובשות, ומטפחת שהיא סוגר לך, אם תרצה אחר כך אני אראה את התמונה שלי בגן חובה, אז זה סוגר לך, רק רואים את הפנים, צריך לכסות את הצוואר, הכל עד לכאן. היוניפורם שאת לובשת בבית ספר ובתיכון והאוניברסיטה, זה לא מה שאת הולכת ברחוב. ברחוב את יכולה ללכת את כל הצבעים שאת רוצה, את יכולה ללכת עם פתוח, צבעוני, אבל לבית ספר, כל בית ספר יש לו צבע אחר. המטפחת היא שחורה, והיוניפורם יכול להיות, לפי כל בית ספר משתנה מאפור, צבעים קיים כמובן, אפור, שחור, ירוק, כחול, כל בית ספר זה שונה, כדי שיוכלו לזהות הילדה שיצאה מהבית ספר הזו, של איזה בית ספר. שאם חס וחלילה ברחת, ואם תופסים אותך, אז... אז איזה צבע היה בית ספר שלך? מחזירה אותי עכשיו בשמחה. אני חושבת שזה היה כחול אם אני לא טועה. וקומה עליונה למדנו בנות, קומה תחתונה היו של בנים, כמובן שלא היה מעבר בין בנים לבנות. המורות היו יהודיות, אבל המנהלת שלנו הייתה מוסלמית. אז כל בוקר שהיינו מגיעים באיחור, היינו מקבלים עם הסרגל, מכות בכף היד, גם כשהיינו קטנות. והמורות לא היו עושות את זה, רק המנהלת? תכלס לא, אני לא זוכרת. פעם אחת קיבלתי ציון במתמטיקה, נראה לי קיבלתי 15,
ואז היא קרתה כאילו למנהלת, והיא נכנסה ונתנה לכל אלו שכביכול קיבלו ציון נמוך, ואז בסוף התברר שהיא טעתה פספסה שאלה של 3 נקודות, ואז קיבלתי את זה לחינם. בגדול, היא הייתה הרשע. זה היה ביסודי. וכמה בנות היו בכיתה נגיד? זוכרת, היינו משהו כמו בין 20 ל-25. והיו כמה כיתות של נגיד לא, כיתה? לא, אין שכבות, וזה היה אחד מכל כיתה. ואני אגיד לך למה, כי העיר היא גדולה. והבית ספר זה היה, אני הייתי גרה במרכז העיר, והבית ספר היה בדרום העיר. אז זה היה נורא קשה מכל הכיוונים להגיע לשם, לכן הרוב בחרו בתי ספר שקרוב לבית. אז גם, זו הסיבה שגם עזבתי בחטיבה ובתיכון. זה היה רחוק, זה היה בבוקר הליכה של 13 שעה, ואם לא היה לך הסעה שלוקח אותך ומחזיר אותך, זה היה קשה בחורף במיוחד, כי חורף שם מאוד קשה. אז בחטיבה ובתיכון עברתי ממש קרוב לבית, שזה היה בית ספר מוסלמי. למדתי בחטיבה 3 שנים, בהתחלה. אז ככה שכשאת לא, את במיעוט ואת לא מוסלמית, בהתחלה בשנים הראשונות גם היינו יושבים בשיעורי קוראן ודתות. אחרי תקופה שחררו אותנו, זאת אומרת בשיעורים כאלו, אלו שלא מוסלמים, היה להם אישור לצאת ולשבת בחצר, ואז היינו צריכים להשלים, כי יש לזה ציון. ימי שישי, כל היהודים היו מגיעים לבית ספר מכל הגילאים, לאותה בית ספר שלמדתי ביסודי, והיינו לומדים תורה, הלכה, ואז את הציון היו מעבירים במקום הציון שהיינו צריכים לקבל בבית ספר. אז הבית ספר שהיית בו ביסודי זה היה לכאורה הבית ספר היהודי היחיד בעיר? כן. וואו. ואיך זה היה להיות יהודייה? כאילו, היו עוד בנות יהודיות איתך בתיכון נגיד? כן, הייתה לי עוד אחת שהייתה גם שכנה שלי, ומכיתה, מגן חובה היינו ביחד עד סוף תיכון. וואו. בגדול, לא הרגשתי הבדל או הרגשתי לטובה דווקא. אם היינו צריכים לתת תפקידים מיוחדים, למשל נציגה של הכיתה, היא תמיד הייתה נותנת לי. הייתה אומרת, היהודים הם אנשים יותר שומרי חוק ומתנהגים יותר יפה, והחינוך שלהם יותר טוב, אז היא הייתה מעדיפה אותנו מאשר המורה כאילו. המנהלת של הבית ספר. אז אם הייתי יום אחד או יומיים לא הייתי מגיעה, הייתה מתקשרת לדברת עם אמא שלי. לא הרגשנו, באמת שלא. רק שהיה, זמנים שהייתי מרגישה את זה, זה היה אחרי שיעור של קוראן. כשהייתי חוזרת לכיתה, הייתי מבינה שהיא שטפה להם את המוח לאיזה שעה, שעתיים אחת, היו שוכחות, אבל היה את המעבר, או כשהיה קורה משהו בארץ. אם היה קורה משהו חריג פה, אז יום-יומיים היינו מרגישים את הגל של אפשר לקרוא לזה אנטישמיות, הם היו קצת יותר זה, ואז היה חוזר חזרה. זה היה מופיע לכם כאילו בחדשות? ברור. היה מופיע מה שהם רצו שיופיע, לא היו מראים את האמת או משמיעים את האמת. כל מה שרצו שאנשים ידעו, אז לא היה אינטרנט, לא היה דרך שאת יכולה לצאת החוצה ולשמוע ולראות, לא כמו היום שאי אפשר לעבוד על אף אחד, אז לא היה את המצב הזה. גם לא היה לנו דרך ליצור קשר עם המשפחה שלנו בארץ, לא היה טלפונים, לא היה כלום, הכל היה סגור, אז הם היו מכילים את האנשים איך שרצו ומה שרצו. והשכונה שלך אמרת שגדלת במרכז העיר, נכון? היו שם הרבה יהודים? ברחוב שגרנו זה היה בצורה של חטא, אז כל הצד הזה היינו יהודים, זה היה דירות של 2 קומות, בתים פרטיים, אז כל הצד הזה היו יהודים, וכל אלו שהיו מולנו היו מוסלמים.
יצא ככה, לא יודעת למה, אבל זה היה ככה, לא היה במכוון. אבל בשכונה שלי היה מלא יהודים. זה לא היה שכונה של יהודים, בפוקס יצא, כי עד המהפכה היה שכונה מסוימת, שכל היהודים היו מרוכזים שם, זה היה בדרום העיר. באותה שכונה היה להם קצבייה וירקן וכל מה שהיו צריכים, לא היה להם צורך בכלל לצאת מהשכונה החוצה, והיה את השפה שלהם. זה כמו יידיש שיש ליהודים במזרח אירופה, אז בכל עיר באיראן ליהודים יש את שפה שלהם. בכל עיר? בכל עיר. וואו. זאת אומרת, במחוזות הגדולות יש 25 מחוזות, אז לכל מחוז יש פרסית שהיא פרסית מדוברת של אותו, זה הניב של אותו מקום. יש את הפרסית מדוברת של כולם, ויש כל המחוז שמדבר במבטא שלו. ליהודים של כל מחוז גם היה מבטא, זאת אומרת, אם אני הייתי, ההורים שלי היו מדברים, המוסלמים לא היו מבינים מה הם אומרים. זה, עד עכשיו יש את זה, זה אבא שלי. ההורים שלך לימדו אותך את הפרסית היהודית המקומית? לא, אין מה ללמוד, כי ככה היו מדברים. פשוט אמא שלי הייתה מצפון איראן, אז היה את השפה שלה, ולאבא שלי היה את השפה שלו, אז לא היו מדברים ביחד, אז אני לא למדתי, אני שמעתי, כשאבא שלי היה מדבר עם דודים שלי, אז אני יודעת ומבינה, לא יכולה לדבר. אז אמא שלי הייתה מדברת עם אחים שלה, הייתי שומעת, יודעת, אבל אני לא יכולה לדבר. אז כך שעכשיו גם שהם מדברים אחד עם השני, אני מבינה, ואם מוסלמי מאותו עיר ישמע את זה, לא מבין מה הם אומרים. פה ושם כן, אבל בגדול היה להם את השפה משלהם, אז הם גם לא היו צריכים לצאת. אחרי המהפכה, לפני קצת המהפכה, הגטו הזה נפתח. אז התחילו להתפזר. אלו שהיה להם יותר כסף עלו לצפון עיר, ואלו שהיה להם פחות נשארו שם, ואלו הממוצעים נשארו במרכז העיר. זה שהתחילו להתפזר בכל העיר. והיה לך בית כנסת באזור? הלכתם? 3. כמובן. הלכתם? ברור. באיראן אין דתי וחילוני. גם לא הכרנו את המושג בכלל עד שעליתי לארץ והבנתי יש דתי וחילוני, אשכנזי, ספרדי. זה מושגים שלא הכרנו ולא ידענו שזה קיים. כולם הולכים לבית כנסת, גם מי שלא שומר שבת. בוא נגיד ככה. מגיע עם האוטו שלו, חונה, נכנס. רחוק כמובן שלא יראו שהגיע עם המכונית, אבל כולם מנסים לשמור, כי את נמצאת במקום שאת צריכה להגן על עצמך מפני האחרים. זה לא חגים, שבתות, כל ימי צום שהיינו צריכים לצום. כולם צום? אני לא יכולה להיות בלב של אף אחד, אז... ברור. לא, אבל נגיד את אישית, צום גדליה נגיד, זה היה... מגיל 9, אני אישית, אני מכירה את כל החברות שלי, זאת אומרת, כל אחד התחיל בצום אחר, כולם מתחילים מצום פורים, כי זה צום קל יותר ושמח יותר, והיו ממשיכים. אז יש אלו ששמרו את כל ה... אלו פחות. לא היה מישהו, לא הכרתי מישהו שלא שומר בכלל. היום אני לא יודעת מה קורה, אבל תקופה שלי הרוב שמרו, היו אומרים זה שומר יותר, זה שומר פחות. ככה היה נקרא לא חילוני ודתי, או כל מיני הסטיגמות שהיו שמים על ה... כולנו יהודים, בוא נגיד. ואת זוכרת איך הבית כנסת שאתם הייתם הולכים אליו היה נראה כאילו פיזי? ברור. אז ספרי לי עליו. כמו כל בית כנסת. מה זאת תראה, אומרת? זה היה ככה, אחד היה ממש קרוב אליי, שהיינו הולכים בדרך כלל בשבתות, ויש בית כנסת שהיה טיפה יותר רחוק, שבחגים ממש שהם רצינו להיפגש. זה המקום היחיד שיכלנו, היהודים יכלו להיפגש אחד עם השני. אז חצר גדול, כמו גן, ובניין. בתוך הבניין קומה למטה של גברים, קומה למעלה שזה ממש מבנה אחר. מלמעלה אנשים יכלו לשאול, זה עזרת נשים מלמעלה. זה הבית כנסת הגדול יותר. גברים לא היו נכנסים עם נעליים, כולם מורידים את הנעליים בחוץ.
הנשים נכנסו עם זה? נשים זה עזרת נשים למעלה, זה לא היה קשור להיכל וארון הקודש, זה היה ממש בנפרד, אז כן, נשים היו עם נעליים. זה בגדול. בבית כנסת הקטן יותר, גם היה אותו דבר, רק ששמה בקיץ היה גם שיעורים לילדים קטנים. כל קיץ, כל 3 חודשים של קיץ, באיראן יש 3 חודשים חופש מהבית ספר, אז היו כיתות מגן, שהיינו מלמדים אותם א' ב', עד אלו שלומדים גמרא, היו יושבים בחצר, קבוצות, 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 ומלמדים את הילדים. ואת גם לימדת שם? זה נשמע ככה. לפני שעליתי, הייתה לי קבוצה שלימדתי אותם, כן. ואת גם למדת שם? גם למדת כשהייתי קטנה, כן, כמובן, בתור ילדה. בסוף קיץ היו מביאים להם מתנות, כאילו, תעודה, סיימת את 3 החודשים האלו בהצלחה, זה אירוע. אירוע, בדיוק. ובפורים, היית בקבר של אסתר ומרדכי? כן, הייתי בת 5. את ממש זוכרת. כן, יש גם תמונות. זה טקס להגיע לשם, כי כמו שאמרתי לך, היא מדינה ענקית, זה לא כמו בארץ. המחוז שאני הייתי גרה זה גודל של הארץ, אז משם הייתי צריכה לעלות צפונה לכיוון העיר המדן, וזה לא שאת הולכת בבקרת חוזרת, את צריכה להגיע כמה שעות טובות בדרך, אז היה שם מקום שיכלנו לישון, שזה היה צמוד לקבר אסתר מרדכי, מחרת היית הולכת מבקרת, ואז מסתובבת קצת בעיר וחוזרים. אז תקופה שאני הייתי, אפילו היה מקום שלפני שנכנסים לקבר, היו מדליקים נרות, היום כבר אין את זה, כי פעם אחת כנראה היה שריפה, אז מחשש של השריפה כבר הורידו את המקום שהיו מדליקים נרות. אני אפילו זוכרת שהגענו וישנו שם, אז זה חוויה. היו עוד חוויות כאלה? מאיראן שאת רוצה לספר? חוויות שקשור לדת? לא שעולה לי בראש. היו עוד מקומות כאלו שאני בתור ילדה לא ביקרתי, אבל בחברות שלי ביקרו, יש עוד קבר בעיר אספהאן שקוראים, אומרים, אני לא בטוחה כמה שזה נכון, שזה שרה בת אשר. אוקיי. אומרים שהיא עברה משם, ואז קברו אותה שם. אז כל שנה גם היו מגיעים כל היושנים שם ורוקדים ושרים. ויש בעיר שושן, יש של חבקוק, שאני לא ביקרתי גם שם, אבל יש כאלו הרבה, כשכל שנה יש של שרגא, אני לא, אבא שלי לא כל כך, כבר אחרי שהתחתן כנראה לא כל כך אהב נסיעות, אז אני הרבה לא נסעתי, זה היה הנסיעות הקצרות כאלו שאני זוכרת, אז חוויות כאלו אין לי יותר. הייתה או היו תנועות נוער באזור שלך? השיעורים האלו שהיינו עושים כביכול, זה חלק של תנועת נוער, וחוץ מזה שהיה לנו מין מקום, היום אני אומרת לילדים שלי כמו תנועות של עזרא או אחרים, היה לנו בבית כנסת השלישית, הסברתי לך על 2, על השלישית, היה שם אולם והיה שם ספרייה, שקנינו שם ספרים, היה ספרייה ליהודים, ואז שהיו חגים או היה איזה כל מיני נסיבות כך או אחר, אני זוכרת שהיה לנו להקה של שחקנים, שעשינו, כל שנה היינו עושים את כל ההצגה של פורים, לילדים, למבוגרים, וליד שם היה עוד מקום שזה היה לסטודנטים, שגם היה ספרייה, וכל חמישי בערב היו מתאספים, מדברים על כל מיני נושאים, פעם היו עושים טיול מחוץ לעיר, זה היה יותר לסטודנטים. אני כבר כשעזבתי, לא הספקתי להגיע לחלק השני, אני הייתי יותר בחלק הזה,
אז כן, היו עושים לנו גם קצת בעיות, כי זה היה מקום שבנים ובנות היו מגיעים כולם ביחד, והיה שם מוזיקה, ואת יודעת... מי זה הם? המשטר. כן. והיה שם כאילו לתנועה, או שזה פשוט היה כאילו כזה כל היהודים? איך אני יכולה לתרגם את זה? זה היה, אפשר להגיד... יכולה גם להגיד בפרסית. זה שם ארוך ולא... היו קוראים לזה בפרסית אנג'ומני ג'וונן, זה כאילו מקום שהצעירים מתאספים. זה מין קלוב כזה של... מרכז צעירים כזה. והשני זה היה אנג'ומני סאזמני ג'וונן, סאזמן זה ארגון, אז זה היה של סטודנטים. אוקיי. אז הם היו ממש קרובים אחד לשני. ושניהם כאילו זה היה מטעם בית הכנסת, הקהילה היהודית? זה היה מטעם לא קשור לבית כנסת, זה היה מטעם של קהילה יהודית. היו גם פעם בחודש מין, זה לא עיתון, מגזין כזה קטן, שהיה גם קצת מדת, גם היה כל מה שקורה בקהילה, כי היו מספרים שם, וזה הסטודנטים היו עושים את זה. והיו לך קשרים נגיד עם קהילות יהודיות במקומות אחרים באיראן? לא. לא, פשוט רק בגלל שאימא שלי נולדה בצפון, ואז דודים והסבתא שלי היו גרים שם, בטהרן, אז בקיץ היינו הולכים לסבתא שלי, אז הייתי מכירה שם את האחרים, אבל לא בגלל שהייתי קשר איתם, בגלל שהייתי הולכת, את יודעת. בגדול לא היה את זה. המרחקים הם כל כך גדולים, זה כמו בארץ, את עוברת ז'בוטינסקי עד ברמת גן, ז'בוטינסקי עד בפתח תקווה, ז'בוטינסקי עד זה לא. המרחקים ממש ענקים מעיר לעיר, ממחוז למחוז. אז לא היה את הקשר הזה. ובטהרן החיים היו שונים, נכון? כמו שאמרת לי. בגלל שהייתה עיר גדולה, אז הקושי קושי של לא יודעת איך להסביר את זה אפילו, כי החוקים זה צריך להיות אותם חוקים, והדת צריך להיות אותו דת, אבל הקושי בערים הקטנות זה היה יותר מטהרן, פחות יכלו אולי לשים את זה והאכיפה, וחוץ מזה שאיפה שיש יותר כסף אז שחררו, את יודעת, ואז הם היו תופסים מישהו, אז אבא היה הולך, שם כסף, משחרר, אז זה פחות הרגישו את זה מאשר הערים הקטנות. וההורים שלך דיברו על כאילו החיים לפני המהפכה? כאילו ידעת על זה? כביכול, אין לו היה הרבה מה לספר, כי... הם לא התלוננו? לא זוכרת. כולם ידעו שתקופה של שעה זה היה טוב, זה היה שגשוג, שהכל היה מתקדם, שיכלנו לנסוע לכל מיני מדינות עם אותו דרכון, שהיום עם אותו דרכון אנחנו לא יכולים אפילו לנסוע ל4 מדינות, צריך ויזה לכל מקום, שם לא היה, הכסף היה חזק, ברור, ידענו את זה וראינו ושמענו, גם שהטלוויזיה הייתה מספרת את זה, כביכול הייתה מספרת הנגד, אבל היית שומעת מה היה קודם ולאן הגענו. ותמיד אני אומרת, איראן היא המדינה שמרגישים שהעבר שלה זה העתיד. היא כל כך הייתה מדינה מתקדמת, עצוב, אבל היא חזרה חזרה. ומבחינת ישראל, כאילו, מה סיפרו לך בבית? הייתם כאילו משפחה ציונית? אין משפחה שהיא לא ציונית. כולם יודעים שמתישהו צריכים לעזוב וללכת. זאת אומרת, את במקום מעבר כזה, אין מישהו שלא בראש שלו. אני זוכרת שבמלחמת של איראן-עיראק, שהתחיל בשנת 81, אם אני לא טועה, אז הייתי בת שנה, עד שהייתי בת 9, 8 שנים אנחנו היינו במלחמה. כשהייתי בת 5, האבא שלי כבר מכר את הבית, כבר בראש, כי זה לא מלחמה של יום-יומיים, זה מלחמה שהתיש אותנו, אנחנו רגע לא הרגשנו בטוחים, אז אבא שלי מכר את הכל, כבר כשנעלה לארץ, בדקה 90 הקונה התחרט,
התפוצץ הכל, ואז אחרי 2 כבר היה שלום, וזהו. החליט לא רוצה לעזוב, עד שהייתי בת 18. ממה פחדתם במלחמה? פצצות. כאילו היו... ממש פצצות. זה נפל על הבית ספר שלי, נפל על הבית חולים, נפל על השכונה יותר למעלה, כל הזמן. לא היה יום ולילה שלא היינו רצים מתחת למדרגות. והגענו לתקופה שכל לילה אוספים מזרן, כרית וזה, היינו הולכים לחניונים, כולם היינו נכנסים כל אחד עם הרכב שלו, ויושן ליד הרכב שלו על הרצפה, משפחות. למה זה היה יותר בטוח? כי זה מחוץ לעיר? לא, החניונים, לפצצות, החניונים היו הכי בטוחים. כי זה מתחת לקרקע? כן, מתחת לקרקע. וואו, אוקיי. כל לילה, כולם היינו באים ישנים, בבוקר הילדים לבית ספר, הם לעבודה, לילה הבא חוזר. אז זאת חוויה שלי מהמלחמה. והיו התראות כמו צבע אדום? אין דבר, כן, יש צבע אדום, אותו שנייה, אין לך זמנים. זה המטוס שמגיע, זורק, הולך. זה לא כמו פה, את נותן לך בין 30 שניות לדקה, או שהגיעה עכשיו מאיראן 8 שעות, היה לך זמן. לא, צבע אדום, ובום, בום, בום, בום. את יכולה גם לשבת חצי שעה בפנים, כי זה לא נגמר. צבע אדום, אם זה בלילה, כל האורות מכבים, כדי שלא יוכלו לזהות איפה לזרוק את זה. כן, ואני זוכרת ששנים כל החלונות שלנו היו עם המאסטר טייפ, סגרו אותו כדי שלא יתפוצץ. אנחנו ילדי מלחמה. לא עוזב אותי. אני הולכת הביתה מלחמה. הם בורחים אחרי זה. וואו, אוקיי. ואז זה נגמר שהיית בסוף יסודי, אני מתארת כאילו גיל... כן, לא, באמצע, 9, כן. וואו. למה עליתם לארץ שעליתם? אני עליתי עם אחי, לבד. רק שניכם? רק שנינו. אחי היה בן 17, היה צריך להתגייס. לצבא הפרסי? כן. אוקיי. אצלי התירוץ היה מצחיק. באיראן הבנות מתחתנות די מוקדם. עכשיו זה יכול להיות גיל 13, יכול להיות 18, את כבר הגעת ל-22, את נחשבת זקנה. לא בטוח שתתחתני בעתיד. אז מגיל 13 היו לי... תוצאות? ואבא שלי היה מתעצבן. אם יום אחד היה הולך, קונה מכונת כביסה, הבת שלך מתחתנת? אתה אוסף מנדונה? לא מתחתנת, קלקלי המכונת כביסה, לא. אז היה לו כל הזמן, ואני לא רציתי להתחתן, הוא לא רצה לחתן אותי בגיל מוקדם, אז כבר בגיל 17, 18 כבר זה היה השיא. אז התעצבן כבר לא החזיק מעמד, אמר לנו, אתן שתיכם תעלו, ואז אני אגיע תוך חצי שנה. הוא הגיע? 8 שנים. כבר התחתנתי והיה לי ילד, ואז הוא הגיע. אז עלינו אני ואחי, טוב, גם אז, בגללי, גם בגללו, כי הוא חשב, אם הוא יחכה, אז הוא צריך לחכות עוד 2-3 עד שהוא יסיים צבא, אז ניתקע בגללו. אז שנינו עלינו. ואיך הגעתם? נסענו לטורקיה. הגענו לטורקיה, אז אני זוכרת שסבתא שלי, דודה שלי ודוד שלי כבר הגיעו. ההורים שלי גם באו איתנו לטורקיה, עם האחים הקטנים שלי. לקח לנו איזה 2-3 להיות כל יום להגיע לקונסוליה, לשאול שאלות, לחבר אותנו, אם אנחנו צודקים, לא צודקים, אנחנו באמת יהודים. ואז... מה הייתם צריכים לעשות להוכיח שאתם יהודים? אז לנו היה הרבה יותר קל, כי הדודים שלי הגיעו והם מכירים אותם והם גרים בארץ. אני יודעת שהיו אלו שלא היה להם פה משפחה, ממש עשו להם חיים מוות. למרות הכל שאלו אותנו שאלות של חגים, ואיזה בית כנסת היו מתפללים, ומה היינו מתפללים. לנו די היה חיים קלים בגלל שהדודים שלי והסבתא שלי הגיעה, אבל אני יודעת הרבה משפחות שממש עברו גיהנום. ואז דודים שלי חזרו,
אנחנו נשארנו שם עוד חצי יום, הקונסוליה קנתה לנו כרטיסים, נתנה לנו ויזה זמנית. לישראל. לישראל. כאילו, הם עזבו 5 בבוקר, ואנחנו ב5 בערב היה לנו טיסה. וזהו, הגענו לארץ. ומה הבאתם איתכם? ספרים. ואני הבאתי ספרים, מלא ספרים. בפרסית. אני חולת ספרים, וידעתי ברגע שאני אעזוב, אני לא אשמע, לא אראה, גם קסטות של מוזיקה. לא ידענו מה יהיה אחר כך, לא ידעתי שהיום את לא צריכה אף אחד מהם, האינטרנט פותח לך, אני קוראת עכשיו ספרים בפרסית בטלפון, יש ספרייה בחולון שיש מלא ספרים פרסית חדשים, אז את יודעת, השנים הראשונים זה היה בשבילי סבל. אבל מצד אחד זה היה טוב, ככה למדתי עברית, כי התחלתי לקרוא ספרים בעברית, יש לי ספרייה ענקית בעברית. זהו, אז הגעתם ולאן הלכתם? לדודים האלה? שלי. איפה הם דודים גרו? חולון. זו הקהילה הגדולה בקריית שרת. ומה עשית? היית בת 18, נכון? אז הייתי אחרי בת בית ספר. 18, התחלתי מיד אולפן. הגענו יום חמישי, לדעתי שבוע אחרי זה מיד התחלנו אולפן. הייתי 3 או 4 חודשים באולפן שהתחלתי מכינה. חצי שנה הייתי במכינה, ומיד התחלתי אוניברסיטה. אז מכינה כאילו אקדמית? אקדמית. ומה למדת? למדתי תואר ראשון חינוך ותולדות עם ישראל. הייתי צריכה, לחינוך את תמיד צריכה ללמוד משהו, כי את צריכה ללמד את המקצוע. ותואר שני למדתי מזרחנות. ואיך זה היה כאילו ללמוד עברית? זה היה קשה באולפן? לנו היה יותר קל מאחרים, כי ידענו לכתוב ולקרוא. את לומדת, כי את צריכה להתפלל, אז לקרוא ולכתוב ידענו. בשיעורים האלו של ימי שישי שהיינו הולכים, גם היינו נותנים לנו, למשל אם אני לומדת לקרוא שמע ישראל או תפילת 18, אז גם היו נותנים לנו פירוש, מה אני מתפללת, שסתם אני לא מתפללת. אז פה ושם גם ידענו מילים, אבל זה מילים שיותר מתנ"ך, אז זה פחות שימושי. אז שהגענו לא שמו אותנו עם המתחילים, שמו אותנו עם A+, שזה היה אלו ששנה בארץ, יודעים לכתוב ולקרוא ויודעים קצת לדבר. אז אני ואחי היינו עם ה-A+. היו חודשים נורא קשים, כי בגיל כזה את רוצה לדבר ולהביא את עצמך, את לא יכולה, את לא יודעת איך. לי עוד היה יותר קל, כי האנגלית שלי די היה טוב, אז אני למדתי את העברית דרך האנגלית. כי האנגלית למדת בפרס כבר. ולמדנו רוסית. למה? כי כל האולפן היו רוסים. רק היינו אני ואחי, ולמדנו קודם רוסית מאשר, הם מדברים איתנו. בחולון? מצחיק. אחי היה קודם למד לדבר רוסית, אחר כך למדנו עברית. הם אומרים בוקר טוב ברוסית, לימדו אותי איך לכתוב ברוסית. היה מצחיק. ומבחינה כאילו חברותית נגיד, איך זה היה להתאקלם? לי לא היה אף פעם בעיה, אני יכולה עכשיו לשבת באוטובוס ולמצוא חברה, זה לא היה בעיה. גם באולפן התחברנו, ואחר כך שלמדתי במכינה, זה היה מכינה של עולים. והייתי גם במעונות שם, אז כולם היו עולים מכל מיני מקומות, קיבוץ גלויות, אז היו לי עד עכשיו. וכאילו, אז אמרת שאבא שלך בא לארץ 8 שנים אחר כך, מה עם אמא? ביחד, כולם ביחד. ובזמן הזה היה ביניכם, כאילו יכלתם לשמור על זה? בהתחלה, אני זוכרת שהייתי קונה טלקארדים כאלו. הייתי קונה טלקארד של 10 דקות, 120 שקל אם אני לא טועה, אבל באמת לא היה 10 דקות. זה היה 7 שקל לדקה. אז היה ממש יקר להתקשר לאיראן. אני זוכרת שהייתי אומרת, מה שלומך, משהו, ואז היה עושה בי, כאילו מתנתק. אולי גג יכלנו לדבר 3-4 דקות בגדול, זה היה שיחה פעם בחודש. זה היה בהתחלה, ואז היה את מסנג'ר של יאו, אם אני לא טועה. אז זה היה בדיוק כשהתחתנתי, ואז הייתי עושה שיחה והיו רואים את הבן שלי. עכשיו זה מתקדם מאוד, אני מדברת עם חברות שלי בוואטסאפ, מסתכלת, רואה,
חברות גם שבאיראן עדיין. כן. הם, כאילו, איך הן הגיבו לזה שעזבת? תראי, כמעט אף אחד לא נשאר שם, אבל איך הגיבו? כולם יודעים שמתישהו מישהו הולך. זה לא פלא. רק כשאת עוזבת, את באמת לא אומרת לאף אחד. למה? כי אם יגלו את זה, את לא תטוסי. אני זוכרת עד שהמטוס לא המריא, הלב שלי, עד שלא המריא ועבר את הגבול, אני הייתי בלחץ. וזוכרת שאז שגם עלינו לאל על, בדרך לארץ, הגיע מישהו גורילה, אמר את השם שלי בשם משפחה, אמרתי יהודי. ואני אמרתי זהו, אמרתי לאחי זהו נגמר, אנחנו לא טסים. ואז פשוט הם רצו לראות שזה המזוודות שלנו, ושאף אחד לא נגע ולא פתח, את יודעת. וזה לא הכרנו את הנוהל אז, הורידו אותנו ממש מהמטוס. וואו. כן. ושמרתם את הדרכונים הפרסיים, כאילו, את האיראנים? יש לי. מגניב. טוב, אז למה אבא שלך ושאר המשפחה הגיעו דווקא מתי שהם הגיעו? כאילו, למה הם התקבלו? בינינו, ביני ואחי, שהוא 11 חודשים אחריי, שעלינו ביחד עם השלישי, שהפרש של 9 שנים. אז הוא היה בן 17, הוא היה צריך להתגייס גם. בגלל זה. וחוץ מזה שכבר אף אחד לא היה. כל הדודים שלי והמשפחה משני הצדדים עלו, אבא שלו היה האחרון שעלה. אז לא היה, עד עכשיו הוא מתחרט שעלה, כן? וואלה. וואלה. כמה שנים הראשונות, אני אחזור, בואו נחזור. האחים הקטנים לא הסכימו כבר, כי התאקלמו פה, למדו והתגייסו וזה, אבל... למה הוא רצה לחזור? זה מאוד קשה שאת ממדינה שאת יודעת את השפה, את הרחובות ואת האנשים, פתאום מגיעה למקום שאין לך שום דבר, מבחינת שום דבר. אין חברים, אין שפה, אין תרבות. אני לא יודעת, דיברת בטח עם הרבה פרסים. אנחנו מאוד מאוד מחוברים לתרבות שלנו, למוזיקה, לאוכל, למדינה עצמה. זה קשה לנו. אני עדיין אחרי כל כך הרבה שנים. זה מאוד קשה. עכשיו, יש אלו שפחות מחוברים, ויש אלו שיותר מחוברים, את יודעת. כן. אז זהו. ואתם מנסים לשמור, נגיד, עם הילדים שלך? ברור. ילדים שלי מכירים את כל האוכל, פרסי, ומדברים ושומעים, מוזיקה. איזה אוכל, נגיד? יש אוכל שזה של יהודים. המוסלמים לא מכירים את זה. כמו מה? גונדי. תקראי את גפילדה פיש. זה נראה אותו דבר, זה קציצת בשר עם חומוס. והישראלים מתים על זה, מי שמכיר. ואת מדברת פרסית עם הילדים שלך? כן. והם ממש יודעים, כאילו? בעלך גם גם פרסי, כן. הוא עלה 10 שנים לפניי, הוא היה בן 12. אז... ויש כאילו מנהגים דתיים שאתם עושים שהם דווקא פרסיים? כן? כמו? תני לי טישו אחד בבקשה. בפסח, תודה רבה. בפסח יש את דיינו, אם את מכירה. עכשיו, אצלנו דיינו זה טקס עם בצל ירוק. הרי כל הקטע שאנחנו צריכים להיזכר למה ומה עבר עלינו, אז ברגע שמתחילים לשיר את דיינו, אחד הגדול, המבוגר, יושב ואומר דיין, כל השאר זה מלחמה. לוקחים את הבצל ומרבוצים אחד לשני. זה אומר שמזכיר לנו את המכות שקיבלנו כעבדים, זה הפך להיות משחק. והכיף של הפסח, וכל השנה, ובמיוחד אותו ערב, מחכים שיגיע דיינו, ומתחיל המלחמה.
באיראן כבר קניתם מצות או שהכנתם בבית? לא, אנחנו לא הכנו, היה מפעל באותו בית ספר, היהודי, הכל שם. הכל שם, היה לנו מכונה, בהתחלה היה תנור, ואז היית צריכה חודש וחצי לפני החג, כבר היית צריכה להירשם באותו מקום שהצעירים היו מתאספים, באולם הגדול שם, אנשים היו באים, מקבלים מספרים, יושבים, פותחים, מקבלים כרטיס, כל אחד אומר איזה משפחה, כמה קילו מצה הוא רוצה. והיה משלמים, ואז כל אחד לפי תור שלו, לפי שעה שלו, היה מגיע לאותו מקום ומקבל קרטון מוכן ומביא הביתה. המצות שהיינו מקבלים זה כמו מצות השמורות של פה. הכל עבודות יד. אחרי תקופה כבר היה מכונה שהיה עושה את זה, ועל אותו בסיס פשוט כבר היה מכונה ולא היו צריכים לעשות את זה עבודות יד. מי הכין את זה? כאילו היו אנשים שהם ממש... כן, זה היה עבודה שלי. עוד מנהגים שאת זוכרת או עדיין עושים? למשל, אין מנהגים, בוא נגיד שבגלל שלא היה שם כשרות, אז הכל היינו מכינים בבית, לא רק לפסח, כל השנה. רסק עגבניות, מיץ לימון, רכז רימונים, לפסח במיוחד פיצוחים. אנחנו היינו בבית מכינים, היינו קונים לו קלוי והכל היה בבית. זאת אומרת, פסח בשבילנו זה היה מתחיל חודש לפני, צריכה לעבוד קשה, זה לא כמו פה הכל מוכן. ועד שהיינו מגיעים ממש לערב של חג, כבר כולנו מתושים. לא היה משהו שהיינו קונים בחוץ, חוץ מזה שגם לא היה לנו דברי חלב. בכלל? בכלל. בחג לא היה לנו, כי היינו צריכים כשר לפסח, אין משגיח, אין מישהו שיעשה אותו כשר לפסח, אז כל 8 ימים, דרך אגב, כי יש לנו יומיים ויומיים, אנחנו בגלות, אז הכל היה בשרי. וביצים. בבוקר היה חביתה, כל מיני סוגים של חביתות ושקשוקה ואומלט וזה, וצהריים ערב בשרי. זה ההבדל שאנחנו, אבא שלי תמיד עד עכשיו אומר, אני לא מרגיש את החג, אני לא מריח את החג, אבל כן, כי אתה לא עובד קשה, אתה לא מרגיש את החג. צריך לעבוד קשה. כל פה יש, מוכן, כל מיני סוגים של ארטיקים ומסטיקים וכל מיני ממתקים, לא היה לנו. אז כל הכיף שלנו היה, ערב השמיני, שזה מימונה כביכול, כולם בצד החג, מגיעים לקנות גלידות וממתקים, וזה היה באמת כמו מימונה של המרוקאים, זה היה מקום שהיה כולם מגיעים וקונים ונהנים. כן. טוב, יש עוד משהו שאת רוצה לספר לנו? על איראן, על העלייה, משהו אחר? לא, נראה לי שבגדול יש הרבה דבר, אבל בגדול נראה לי שסיפרתי לך את הכל מאיראן. אז לפני שנסיים, רציתי לדעת אם יש אולי מסר או משהו שהיית רוצה שהדורות הבאים ידעו? אני חושבת מה שאתם כרגע עושים זה קודש, כי זה דברים שאני חושבת צריך לשמר, וכמו שאנחנו עושים את רובנו כרגע, כשהגענו ממדינות אחרות, ואנחנו שומרים את זה, מספרים הכל, איך היה, ואני רוצה להגיד לך, אנחנו העולים היחידים שבחיים לא נראה את המדינה שלנו שוב. כל המהגרים האחרים, לא משנה מאיזה דת ומאיזה מדינה לאיזה מדינה, הם יכולים לחזור ולראות ולבקר. אנחנו היחידים שלא נוכל, נכון לעכשיו, לחזור ולראות. אז מאוד חשוב לנו שאנחנו מעברים הכל לילדים, אם זה שפה, אם זה מוזיקה, אם זה תרבות, אם זה כל מיני נושאים אחרים, למשל אצלנו בבית. ראש חודש פרסית זה יום הראשון של אביב, זה 21 למרץ.
יש לזה מנהג מיוחד. זה נורוז. נורוז. אנחנו פותחים שולחן, והוא 13 ימים נשאר שם, הילדים שלי יודעים שיש מנהג כזה, ויש שולחן, ומה יש בשולחן, וכל אחד מה אומר. מה יש בשולחן? בשולחן יש 7 דברים שמתחיל בסין. על מנת לסמל משהו? כל אחד הוא מסמל משהו, אבל הם מתחילים בסין. למשל, יש את סומק, ויש את תפוח שבפרסית מתחיל בסין, ויש את חומץ שבפרסית מתחיל בסין, וכל מיני, יש 7, וחוץ מה7 דברים האלו יש את מראה, ויש את דגים קטנים, וכל אחד מסמל, אחד מסמל פוריות, אחד מסמל אור, ואחד מסמל שפע, כל אחד בדת הפרסית העתיקה, יש שנים שהיו עושים את זה, זה לא משהו שבא ממוסלמים, זה פשוט משהו שקשור לאיראן, לא קשור של שום דת אחרת, זה מגיע מהתרבות העתיקה. אז זה פשוט הילדים שלי יודעים, ויש את חוגגים לילה הכי ארוך בחורף, שזה בדצמבר, 21 לדצמבר, הוא דקה יותר ארוך, אבל בשביל פרסים כל דבר מסיבה למסיבה. שוב, יש שולחן שיש שם הכל אדום, זה כמו רימון וכמו אפרסק, כמו תפוח אדום ואבטיח, כל דבר שזה אדום, שזה חם ומביא לך שפע, ופיצוחים, ויושבים, מדברים, שרים. יש את הספר של שהנאמה של פרדוסי, או של חפז, ואז שרים וקוראים בספר, ומעבירים את הלילה. הם אומרים שזה, אחרי כל חושך יש אור. כאילו, נותנים לנו אמון שתדעו שהכל עובר. גם אם לילה הכי ארוך, בסופו של דבר מגיע האור. אז זה הדברים שאני מעבירה להם, ואני אפילו עושה להם הרצאה בבתי ספר שלהם, הם מבקשים ממני, אז אני כל פעם הולכת, מספרת על המאכלים ועל המהפכה, ומי היה לפני, ועל השושלת שהיה במלאכים של איראן, מקורש והלאה, וכל אחד לפי הגילאים וכמה שהם יכולים לשמוע, ואיך הגענו לכאן. אז אני כן עושה את זה, ואני גם מאוד ממליצה את זה להעביר הלאה, ואנחנו קבוצה שגם עושים הסברה בין שתי המדינות, בין שני העמים, מנסים לבנות גשר, כי כמו שאמרתי בהתחלה, באיראן יש להם רושם שאנחנו מפלצות אדם. לא יכולים לחשוב גם על משהו אחר, כי הם לא הכירו ולא ראו. אז אנחנו כל הזמן עושים הסברה בפרסית, על החגים שלנו, על מה אנחנו עושים. סתם יום כזה יפה ליד הים מצלמים ומעבירים להם ברשתות חברתיות. יש לנו ערוץ בטלגרם שיש לנו קרוב ל-16,000 עוקבים, ובאינסטגרם ובפייסבוק. למשל עכשיו שהיה מלחמה, אנחנו העלינו את כל הסרטונים הזוועתיים, או עכשיו שיש את המלחמה שוב, ואנחנו מעבירים להם את החדשות, את מה שקורה, ולהפך גם מנסים להעביר לפה מה שקורה שם. ועשינו לפני 1.5 שנה שהיה מהומות באיראן, ארגנו פה הפגנה מאוד גדולה, אחד בירושלים עם סגנית של ראש העיר, ואחד בתל אביב בכיכר רבין. עשינו כאות תמיכה, וכשהתחילה המלחמה של 7 באוקטובר, התחילו לעשות בכל הערים הגדולות באירופה וגם בארצות הברית תמיכה בשבילנו. הם אמרו, אתם עשיתם, הם ראו את כל ההפגנות שעשינו בשבילהם, הם גם כאות תמיכה, לקחו את הדגל ישראל ודגל של תקופה של ש"ס, של לפני המהפכה, היו בפריז, היו בברלין, היו ב-DC וב-LA, ובכל מקום שהיו ריכוז כזה גדול של פרסים שברחו מאיראן, אז נתנו לנו אות לתמיכה.